הסבר התקנת התוכנה, שלב ראשון, פותחים בראוזר, דפדפן, ומקלידים את הכתובת הזאת, perspective.org.il, קו נטוי D, קו נטוי E, קו נטוי biosignals.zip. ברגע שאני אקליד, שאני אקיש Enter, זה ישמור את הקובץ. הנה הקובץ נשמר פה, בואו נראה לאן הוא הגיע, הקובץ נמצא כאן, זה קובץ ההתקנה, דאבל קליק, זוהי תוכנת ההתקנה, שוב דאבל קליק, ואני עונה יס, לאורך כל הדרך כדי לבצע את ההתקנה, לא משנה כלום, אינסטול, ושוב כאן, אינסטול, זה בסדר, אנחנו כבר התקנו פה דרייבר, אנינסטול, אצלכם לא צריך לבצע אנינסטול, רק כדי לראות לכם, the driver is successfully pre-installed in advance, ואז אני סוגר את זה, ההתקנה בעצם הסתיימה, ההודעה הזאת רק אומרת מה צריך לבצע עם הדרייבר, אני אומר אוקיי, וזהו. כתוצאה מכך, מההתקנה, נוצרו שני אייקונים חדשים. אייקון אחד זה האייקון הזה, BSS, והאייקון השני זה האייקון הזה, Biosignals. אנחנו משתמשים באייקון הזה לשידור מקומי, ובאייקון הצהוב לשידור לענן, לחוות השרתים. עכשיו אנחנו נדגים כיצד כשמחברים את המכשיר, מה קורה. אני הולך להרים מכשיר עכשיו, מכשיר ביופיטבק, שיש לו חיישן לב ויש לו חיישן טמפרטורה. ברגע שאני מחבר לכניסה של ה-USB את המוצר, שומעים צלצול קטן, ובעצם הדרייבר מתחבר. בהתקנה הראשונית צריך לראות לאיזה יציאה המכשיר החשמלי, ההארדוור, החומרה, התחברה. אני עושה כאן קליק ימני, Device Manager, ואני רואה כאן בפורט, אני עושה קליק, ואני רואה שהוא התחבר לקום 3. המכשיר התחבר לקום 3. אם אני אוציא אותו, זה ייעלם. אם אני אדחוף אותו חזרה ל-USB, זה ייוולד. קום 3. זהו, זה הסיפור. עכשיו אני נכנס לתכולה של הדיסק שלי, דיסק C, יש כאן ספרייה חדשה בשם Biosignals. אני נכנס לספרייה, אלה התוכניות וקבצי הגדרה. היות והמוצר אמור לעבוד אוטומטית, אני חייב להגדיר בקובץ הזה BS Signals, אני אעשה דאבל קליק, נפתח את זה, Default Port, אני חייב להגדיר קום 3. בהגדרה סטנדרטית זה מגיע קום 3. אז עכשיו בעצם הכל מוכן לעבודה, אפשר להפעיל את המערכת, בואו נעשה הדגמה קלה, אני אעשה דאבל קליק על BSS, והתוכנה כבר נכנסה לעבודה, רואים את ה-BSS פה למטה, שזה אומר שהתוכנה באוויר ומשדרת מהחיישנים, נכנסתי לאתר, אתר שמצד אחד מחובר לחיישנים אצלי במחשב, מצד שני הוא מקבל גם אינפורמציה מחוות השרתים, אני בוחר באימון הראשון, ואני יכול לראות כאן את המידע שמגיע מה-GSR, העניין הוא שאין לי GSR, לא חיברתי עכשיו, אז אני לא אראה כאן בסרטון הזה, מה שכן אני יכול לראות בתוכנה הזאת, אם אני אעשה עליה קליק, אני יכול לראות את המידע שהגיע, שמגיע מחיישן הלב, אני אכניס את האצבע עכשיו, אז תוכלו לראות את פעימות הלב שלי, אתם רואים, והתוכנה מתחילה לפענח את קצב הלב ואת ה-heart rate variability, כאן אנחנו רואים שהדברים האלה משתנים, ואם אני אבדוק גם את לחץ הדם, יש כאן בדיקת לחץ דם דינמית, אני אפסיק להציג פה את ה-blood volume pulse, ואני אלחץ כאן על blood pressure, זה גם חיישן הג, אפשר גם לקרוא
המואנצופילוגרף, לראות את המידע מהמצח, כשאני לוחץ עליו, אז אני אוציא את האצבע מהחיישן רגע, אתם רואים? אני מוציא ומפסיק לקרוא, אני מכניס את האצבע לחיישן, הוא מתחיל לקרוא מחדש, החיישן הזה מאוד רגיש, והוא מראה שינויים בלחץ דם. אני תכף אתן לכם, יהיה קצת קשה לתת דוגמה, כי כבר אני הוצאתי והחזרתי, בואו נעבור לחיישן טמפרטורה, אני לוחץ עליו, כשאני אכניס את האצבע לחיישן טמפרטורה, זה באמת נחמד, שזה עובד, כן, אבל לא נורא, אני לא הכנסתי את זה למקום, לא קריטי, אנחנו נעצור את ההקלטה פה, אני חושב שלא, אנחנו נמשיך עוד דבר אחד קטן, אנחנו ניגש, אני אעצור את התוכנה, ואנחנו ניגש שוב לתוכן של הדיסק, ונסתכל כאן על קבצי לוג, פה בתוך ביוסיגנלס, יש לנו ספרייה בשם לוגס. הספרייה הזאת בעצם יש בה קבצים, הרבה קבצים על כל שידור. עשינו כאילו עכשיו שידור מקומי, אז כל המידע נשמר בתוך הקבצים האלה, אנחנו רואים כאן למשל את ה-GSR, אנחנו רואים פה blood volume pulse, אנחנו רואים כאן לחץ דם, אנחנו רואים כאן ה-HRV, בואו ניכנס ל-HRV, ככה טעימה על קצה המזלג, על כל פעימת לב חדשה, אנחנו רואים כאן את הפענוח של כל המידע הרלוונטי. ושיהיה בהצלחה.